comes a danger up in this club. When we get started, man, we ain't gonna stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo. Tell them turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last one and a courtesy call. Hey, yo, here comes a danger up in... מה קורה כולם כאן דרכו, אנחנו סרטון של דרגון בול אקסנוברס, ואנחנו היום נעשה את כל, אנחנו מנסים לעשות עוד פעם את כל משימות הזמן, כי חבר שלי סיים את דרגון בול אקסנוברס אחד. פסטרנק? כן, והוא צילם איתי בפרקים של דרגון בול אקסנוברס שהיו, ואנחנו נעשה את אמפרור פריזה, ויאללה בוא נתחיל. ואז את כל המשימות. טוב, קיצר אנחנו מתחילים כן. דברים די בסדר, אבל בפיינל פורם אנחנו לא מרחמים עליו ואנחנו לא ננסה שמקיטה יהרג, כי אנחנו יותר חזקים ממנו. נכון, ויש לנו גם ג'יינט סטורם לבל 16, פרפקט קמאה לבל 9. וואו, כמה חיים יש לו. אוקיי, ראו אותנו אוקיי, אנחנו עכשיו מול פריזה פיינל פורם. אנחנו לא מרחמים עליו, כי צריך שמקיטה יהרג ואז זה גם עובר. לא מרחמים עליו, אנחנו יותר חזקים. איזה חרא, ראית? עשה לי מהלך מיוחד של הגנה. טוב, בוא נעשה לו משהו חדש. סופר דריין, ראיתם? מהלך ממש חזק. פרפקט. יואו, כמעט פגע בו. עכשיו, עוד מעט נהרוג אותו. באתי לעשות את המהלך החדש לי. והרגו אותו מקיטה כמובן. לא הרגו, אבל חנקו אותו. עכשיו פיקו לא איתנו? אנחנו קוברים אותו. סליחה. פרפקט שוט. אוקיי. עכשיו גוקו מגיע. נכון. תעשה פרפקט קמאה. כן, עכשיו אני עושה. קמאה. זה הוריד לו כמעט את כל החיים. ועוד כדור אנרגיה אחד אם אני לא טועה. מה זה? הוא מנסה לשמור על החיים שלו והוא יודע שהוא יפסיד גם ככה. לא, אבל צריך, ייקח זמן עד שנהרוג אותו, ככה. כן, נכון. צריכים באנרגיה, לא? לא. אוי, לא. אוי, הוא עושה בגן על גוקו, טוב למי אכפת. כדורי אנרגיה? דיץ' בואו. נו, מתי נהרוג אותו? צריכים אולי במהלך שלו. אין לי מהלך. יש לו. פיקצ'יק... פיצ'קק מוב, כן. אוי. שכחתי מסישינג שזה לא... ועכשיו הוא עושה סומבטי די אנרג'י או... טוב, זה כמעט הרג אותו. הנה. זה היה אמור להרוג אותו. וחג פורים שמח, דרך אגב. ואיתמר פסטרנק התחפש היום לגוקו, סופר סאן גרין. שאת זה אתם לא מכירים, זה עם דרגון בול סופר 2. הידוע כ-HD. עכשיו אנחנו עושים את הפאנל עם באטל. או... לא יודע. נעשה שתי קרבות, כאילו, או שנמשיך יותר. לא, פאנל רידינג סופר סיין. וזהו? לא, נעשה אחר כך את כל אמפרור פריזה, לא אמרת את כל המשחק? נעשה את כל אמפרור פריזה. לא אמפרור פריזה, סאגת פריזה. כן. סאגת פריזה. הנה, עכשיו הוא הופך לסופר סיין, פאנל רידינג. שהוא גם הרג את קרילין, שהוא פיצץ אותו כמו בדרגון בול זי. ככה זה קרה, אבל כן, כאילו זה קרה עם פאנל פורמה, זה פעם לפני הזאת, גוקו הופך לסופר סיין אחרי זה בגלל שהוא התעצבן, וזה שהוא ואנחנו לא גרועים, אנחנו עושים את הכל מההתחלה. כי בא לנו... סיימנו את כל המשחק דרך אגב. כן, נכון. איך אני שונא את הטעינה של האפלים.
הנה. כן, נכון. ויש לו גם את פאריס פול פאוור האפל, ויש את לו... כל האפלים, כי סיימתי את כל המשחק, ויש איזה... שאני עם גוקו מול כל האפלים שיש במשחק. והוא יראה לכם באופן. אפשר גם להראות להם במשימה עצמה. ומשהו מביך איתה, שהוא לא עשה, כאילו, הוא לא סיים את כל המשימות של ההתחלה אפילו. מה, אני? כאילו, הוא עשה, אתה סיימת את זה, אבל לא עשית אותם כזה. לא עשית את המשימות דרגון בול. את המשימות דרגון בול. קשה לי לעבור עם דרגון בול, ואני לא רוצה את הדרגון בול. מאור פעם אחת פירק אבל והוא מצא מאחוריה. גם למאור היה משהו ממש מביך שהוא ניסה למצוא לי דרגון בול, הוא עשה פרפקט קמהמהה על אבן, הוא לא עשה על אויב. כן, אבל אז הם מצאנו דרגון בול. בתוך האבן. שזה לא אבן, זה האמת צוק. סלע כזה. סלע תסתכלו, בגודל של זה בית. פול פאוור, אתם צריכים לראות את הסרטון. כי אחר כך שיינרון של נאמק יבוא, כי פה אנחנו נכונים על נאמק. פאריס פול פאוור הזה די חזק. די. וגוקו עושה עליו סופר קמהמהה. האמת שפאריס זה פול פאוור. לנו יש פרפקט קמהמהה, זה מה שחוזר. פרפקט קמהמהה יותר טובים מסופר קמהמהה, אם לא ידעתם. כן, שלא ידעתם. עכשיו תסתכלו, פרפקט קמהמהה. קמהמהה. לא הראינו להם, ג'יינט סטורם. בואו נראה להם עכשיו. רוצים לראות מה זה ג'יינט סטורם? תסתכלו, זה פיצוץ. ג'יינט סטורם. זה היה הוריד לו את כל החיים מההתחלה. נכון. יש לי ג'יינט סטורם לבל 16. עכשיו תסתכלו את הסרטון, אחרי שאנחנו מראים לכם את הנקודות. עליתי ללבל 79. ועובדה שסיימתי את המשחק עם הלבל הזה. עכשיו תסתכלו את הסרטון. ויש לו גם שחקן שסיים את כל המשחק והוא לבל 8. לא קיבלתי הרבה XP. תסתכלו עכשיו ממה פאריס מפחד. הנה. שנרון של נאמק. ידוע כשנרון פול פאוור. באמת? כן, יש לו את השרירים האלה. עכשיו גוקו מבקש לרחם על פאריס ולהעיף אותו לטוקי טוקי, ואחר כך הוא מעיף אותו עם הגו. תסתכלו. עכשיו תסתכלו. אני עף מפה ואז הוא אומר לי טנקס, כאילו, תודה. טנק יו, לא טנק. קיצור, הנה, עכשיו הוא בא לתת, הוא לא מראים את זה בסרטון, אבל הוא נותן לו לרוב ומעיף אותו לטוקי טוקי, שזה העיר. נכון, הנה. יאללה, אז סיימנו את הסרטון. וגם אני מקווה להגיע לפחות 100 רשומים, זה יעזור לנו מאוד, ואל תתפסלו ורק תסמנו לנו לייק ותלחצו על הפעמון, שזה, כן, וזה יתריע לכם מתי אני מעלה סרטון חדש, ויאללה ביי.